again, I want to thank you all, and I want to invite Ayelet Shilot Tamir, who is the CEO of Masa, for some opening words. It's a different thing to have that nice cafe as a one-time experience or to have your favorite cafe in Shenkin. It's a different thing to ride a tourist bus and see Jerusalem through the eyes of a tourist bus, or take a number 5 from Har HaTzofim to your internship in the Foreign Office. בוקר טוב איילת. בוקר טוב. בואי תספרי לנו קצת, למי שלא מכיר, על ארגון מסע בעצם, מאיפה הכל התחיל, בעצם על מה מדובר. הרעיון בעצם התחיל לפני 7 שנים, ואבות הרעיון היו ראש הממשלה שרון, ומי שהיה אז יושב ראש הסוכנות סלאי מרידור. והרעיון היה לתת הזדמנות לכל צעיר יהודי בעולם לבוא ולהתנסות בחיים בישראל. לא לבוא כתייר, לא לבוא לתקופה קצרה, אלא ממש להתנסות בחיים בישראל. תוכניות כאלה היו קיימות כבר 70 שנה, אבל במספרים יחסית נמוכים. הכוונה הייתה, ואנחנו ככה באמצע הדרך, באמת לאפשר את זה לעשרות אלפים מתוך הצעירים היהודים בעולם. התוכנית היום בעצם מקיפה בשנה 10,000 צעירים. מגיעים לישראל היום בשנה 10,000 צעירים שנמצאים פה מסמסטר ועד שנה. הרוב נמצאים פה בסביבות השנה. והם יכולים להשתתף באחת מ-200 תוכניות שונות. זאת אומרת, אנחנו היום במצב שבאמת ישראל מציעה תוכנית לכל צעיר באשר תחום העניין שלו. יש לנו חבר'ה שמגיעים מיד אחרי תיכון, עושים תוכניות שהן יותר חוויה ויציאה לעצמאות, הרבה מאוד טיולים, התנדבות לקיבוצים, התנדבות במד"א. יש חבר'ה שבאים לאוניברסיטאות, עושים פה סמסטר של לימודים. יש חבר'ה שבאים למדרשות ולישיבות, ללימודי יהדות. ויש באמת את בוגרי האוניברסיטאות שעוסקים בין היתר, באים להתמחות או באים להתנדב, באים לעסוק בפעילות קהילתית. סך הכל היום אנחנו מדברים על כ10,000 משתתפים בשנה. כ-60% מהם באים מארצות הברית, והיתר מגיעים למעשה מכל העולם. נושא ההתמחות שאנחנו מתמקדים בו היום במשלחת שהגיעה לפה וגם בכנס שנערך הוא נושא חדש. למעשה תחום ההתמחות לא כל כך מוכר בישראל, הוא מוכר לעורכי דין ורואי חשבון, אבל ההתמחות בעולם ובעיקר בעולם האמריקאי היא דבר הרבה יותר רחב. הם מתמחים בכל תחום, זה חלק מההכשרה המקצועית, זה חלק קורות החיים. אדם כשהוא ניגש לעבודה צריך להראות שהוא התמחה בהתמחות מקצועית בכמה וכמה נושאים. מכיוון שאנחנו פה מתחרים על הזמן ועל הממון של החבר'ה הצעירים שמגיעים מהעולם, הם יכולים לעשות את זה היום בכל העולם. אנחנו ניגשנו לפתח את העולם הזה של ההתמחויות כדי למשוך את החבר'ה האלה, לעשות התמחות במקום בארצות הברית או במקום באירופה או במקום בסין, לעשות את ההתמחות הזאת בישראל. יש לנו מתמחים בכל תחום אפשרי, חברות הייטק, הנושא של תיירות ובתי מלון, משפטים, כלכלה, ייעוץ כלכלי, הרבה מאוד במדיה, בנושאים של אינטרנט ושיווק וכן הלאה. ממש מגוון רחב של תחומים. תחום מעניין נוסף הוא התחום של עבודה קהילתית. זאת אומרת, הרבה מאוד מהצעירים האלה רוצים להתמחות בתחום של עבודה קהילתית, בין אם הם באים מהתחום של פסיכולוגיה או מהתחום של עבודה סוציאלית, וגם את זה יש לנו פה במגוון רחב מאוד של פעילות של המגזר השלישי. זכור לך מקרה שבעצם הגיע מתמחה לארץ ועשה עלייה, התקבל לתפקיד ונשאר בארץ? כן, יש לנו מקרים רבים כאלה. אנחנו מדברים על כ-3,000-4,000 בוגרים של רק מסלול ההתמחות. שני דברים משאירים אותם הרבה פעמים בארץ. הראשון הוא אהבה, קורה לנו הרבה, זה גיל כזה, מתאהבים ונשארים. והשני הוא באמת התאהבות בארץ. ברוח שלה, בחום, באקטיביות, בעניין, באינטנסיביות שלה. וכן, קורה שיש מתמחים שמקבלים הצעת עבודה, אפילו במקום שהם עשו התמחות. וגם אם לא, הם באים כבר עם איזושהי התנסות בעבודה בישראל, למרות שזה לא בדיוק עבודה, זו התמחות, אבל הם מתנסים בהשתלבות בתוך מערכת קיימת שהיא ישראלית באופייה. יש לנו סדר גודל של כ-20% שנשארים פה בארץ, ומדובר במאות רבות של אנשים כל שנה, וגיל צעיר ומלא אנרגיה שמתחבר ונשאר פה. כיצד בעצם מתבצע בעולם הגיוס לפרויקט הזה? הגיוס לפרויקט הוא משימה מסובכת, משתי סיבות. מה שאנחנו מבקשים למעשה מהצעירים האלה הוא לתת שני משאבים חשובים. אחד הוא הזמן שלהם, הם באים לפה כאמור ל5 חודשים לפחות, והשני הוא כסף, הם משלמים לפחות חלק משמעותי מתוך השהות שלהם פה, ולכן הגיוס הוא בהחלט מאתגר, מה גם
שהשוק הזה מאוד תחרותי בעולם. זאת אומרת, אנחנו צריכים להתחרות עם התמחויות בלונדון ובסינגפור ובבונוס איירס וכמובן בכל ארצות הברית, כך שהגיוס הוא מאוד מסובך. הרבה מאוד עבודה ברשת, הרבה מאוד עבודה במדיה חברתית, מכיוון שזה המקום שהחבר'ה הצעירים האלה נמצאים בו. הרבה מאוד עבודה עם הבוגרים שלנו, הבוגרים הם המגייסים הטובים ביותר. הרבה מאוד עבודה עם גופים יהודים בעולם שמשמשים לנו שותפים, ועבודה כמובן של הסוכנות היהודית, משרד החוץ, גופים שעוסקים בישראל. אבל באמת העיקר הוא במדיה החברתית, ועבודה של הבוגרים זה הכלים המרכזיים לגיוס של משתתפים נוספים. Before Masa, maybe one program that dealt especially with Olim, with people who immigrated to Israel. Nowadays, we have more than 8 programs that are dealing with direct internships and many more that are dealing with professional specific internships in specific arenas. And from about 250 participants before Masa in this arena, we now have 2,500 in the whole arena of post-college. So we do develop the programs and develop the market, which is part of what we do today.